להגיד זה גם לסיבה, גם אין סיבה, זה כבר פרדוקס, הרבה יותר קשה. עכשיו בוא נתקדם. מה שצריכה לעשות כדי לאהוב את עצמך, זה פשוט לעשות את ההיפוך. זאת אומרת, כשקופץ לך בראש, אני לא אוהבת את עצמי, יש לך עכשיו פה שני קווים. אם לדוגמה נגיד, את הולכת לעשות רעיון עבודה, את הולכת להתראיין, עובר לך בראש מחשבה, אני לא מספיק טובה. עכשיו, מה אנחנו צריכים? שנצליח ברעיון עבודה. להצליח ברעיון עבודה, זה אומר להצליח באופן יחסי, נכון? זה משחק יחסי. ולכן, אם עובר לך בראש, לפני רעיון עבודה לא מספיק טובה, מה את עושה? את צריכה להסביר לעצמך למה את טובה. שכחי את החסרונות, ספרי לעצמך למה את טובה. אבל אם את עומדת מול המראה, ואומרת, אני רוצה לאהוב את עצמי בלי תנאים, לא מתאים לי שיש לי חסרונות, אז את לא מחפשת במה את טובה. את פשוט שוללת את כל הדברים שאת טובה ואת כל הדברים שאת רעה. את מנסה להסתכל על העולם מנקודה מבט שהכל שווה. שזאת אומרת פרקטית, לעשות את ההיפוך, לשאול את עצמך, למה אני לא אוהבת את עצמי? למה את לא אוהבת את עצמך? מה אמרת? את אוהבת את עצמך כי את תורת לב, ולמה את לא אוהבת את עצמך? כן, עצלנית. עצלנית, יפה. אוקיי, עכשיו תתעקשי. אז מה אם אני עצלנית? מה רבה עצלנית? אז את עצלנית, מה רבה עצלנית? אם את מושלמת, אז גם עצלנית מושלמת, מה רבה עצלנית? לא, אבל אם אני עצלנית, אז... אז לא תהי. מה קרה? מה, כל כך גרוע? אז תהי פרזיטית, מה רע בזה? זאת אומרת, את אומרת, אני לא אוהבת את זה שאני עצלנית, כי בעצם זה גורם להיות פרזיטית, ואני לא אוהבת את זה שאני פרזיטית. אז תעשי, תתקשי עוד, ולמה אני לא אוהבת את זה שאני פרזיטית? אולי זה טוב, אולי זה לא טוב ולא רע. כי אני רוצה להסיק קצת דברים על זה, כי כשאנחנו אומרים משהו, דבר מסוים, ואז אתה שואלת, למה פרזיטי? ואז אתה אומר, כי אני מאמינה שצריך ככה וככה, אבל אולי, אולי אחרת, אולי זה טוב, אולי זה גם, אולי זה גם בסדר, גם טוב, גם מה. כאילו, תערערי את האמונה הזאת, כי את חושבת שפרזית... שנולדת, היית הפרזית הכי גדול שיש בעולם, לא עבדת, לא עשית כלום, רק טיפלו בה, נכון? והרגשת עם זירה. לא, אז מה קרה פתאום? תורנה, כי נכנס לך לראש, פרזיטית, שימה בית, עשי, תפעלי רגע, אבל זאת אומרת שלפני כן לא חשבתי את זה בכלל, נכון? ראו לך, מה, את כבר לא ילדה, צריכה לדאוג לעצמך, אה, רגע, פשיט ילדה מה חשבת, שזה בסדר, אבל שתפו לך את המוח שזה לא בסדר. רוצה זה שהיא עצמה חושבת. ולמה את חושבת לא בסדר? כי אם מישהו גם מתייחס אליי לפרזיטיות, כי אם מישהו ינצל אותך, גם תחשבי שזה לא בסדר. זאת אומרת, אם הוא ינצל אותי זה לא בסדר, אז למה שאני מנצל את מישהו אחר זה בסדר? אז בוא נעשה את שני היפוכים, ונניח שמישהו מנצל אותך, מה רע בזה? אני נניח שאת פרזיטית, מה רע בזה? האם באמת זה רע? אני אומרת, כן, זה רע, כי מישהו... חולשה? ומה רב... למה זה חולשה? למה זה חולשה? זה מצב, למה חולשה? למה את מגדירה אותו כחולשה? תגידו אותו כמצב. צורה. למה זה מצב? זה ברד, שלילי בגוף. לא, מה? חולשה לא טובה, כי זה יוצר מתחייה. אנחנו יכולים לפתח את השאלה למה, אבל עכשיו נבדוק מה האמת. מה האמת? האם באמת זה רע? מי אמר שזה רע? תשכנע אותי, למה זה רע? אבא שלי אמר. נו, ולמה את מאמינה לו? כי... כי את חושבת שזה אם נכון. אם כל האנשים יהיו פרזיטים... אז מה יקרה? אז אף אחד לא ילך... אז ברעב. ואז מה יקרה? ברעב. ואז מה יקרה? אז כולם מותו ברעב, ואז מה יקרה? אז לא יהיו חיים. נו, ואז? למה לא יהיו חיים? למה לא יהיו חיים? יהיו חיים אחרים. את חושבת שאם לא יהיו בני אדם, העולם לא יהיה קיים? יהיה קיים, בלי בני אדם. מה קרה? יכול להיות שיהיה יותר נחמד לציפורים, הדגים, אין להם הרבה יותר נחמד. היא לא מאמינה, היא עדיין לא שוכנעת בזה שזה, זה, כאילו, מה יקרה? עשיתי פרזיטית, מה קרה? לא, לא, אבל רגע, תרכז. אם היא חושבת שמישהו שפרזיט כלפי הזירה, אז היא לא מסוגלת לקבל את זה שאם היא פרזיטית כלפי אחרים זירה. כדי לאהוב את עצמך, אם אתה לא בסדר, זה רק אם אתה חושב שגם אם עושים אחד, אתה לא בסדר. כן, כן. ואז מה? לא, מה צריכה, אני אומר שאת צריכה לסתכל את זה משני הצדדים. למה פרזיטיות זירה? דיינו, למה זירה שאת פרזיטית, ולמה זירה שמישהו יהיה פרזיט על חשבוני? יותר קל לי להסתכל אם מישהו יהיה פרזיט על חשבוני, אז זה יכול להיות גם טוב, כי אולי הוא חלש ואני חזקה, אז אני... נכון, אז אולי זה טוב שגם את פרזיטית, אז אולי זה טוב שגם את פרזיטית. שאני חלשה? זה טוב שהוא חלש? לא, אבל זה טוב שאני יכולה לעזור לו. כן, אבל זה שהוא פרזיט מהצד שלו, זה טוב או רע? נו, אז לכן את חושבת, ולמה זירה? נראה לי שמי ילדות, בן אדם לומד... תקשיבי. הפתרון הכי קל
רוצה להגיד לך, תקשיבי, ככה זה מילדות ואין לזה פתרון. את רוצה שאני אלך על האסטרטגיה הזאת? לא. יפה, אז אל תתרצי לי את מה שאת לא רוצה שאני אגיד לך. את צודקת, נכון, את צודקת, אין לזה פתרון. מילדות את חושבת שזה ככה, ולכן את לעולם לא תאהבי את עצמך כי את פרזיטית, כי את עצלנית. אבל למה? אני יכול ללכת לכיוון הזה, אבל את לא חושבת שזה נכון, אני באמת היית חושבת. תראה, אני חושבת שאני פרזיט, שאני עצלנית, ואני לא אוהבת את זה כי זה לא אוהב להיות פרזיטית. אם באמת את חושבת שזה נכון, אז אין טעם לחפש מוחלטות, כי בכל מקרה את לא למה אתה צריך להשתחרר מזה. אז אל תתני לי תירוצים שאת לא מאמינה בהם. את מבינה? תסבירי לי מה אמרתי עכשיו. לא, לא, זה יפה. שתמיד אפשר להגיד שמילדות, מילדות מלמדים אותנו לעשות, להיות לא פרזיטים, להיות עצמאים, ולכן אתה בכלל, כאילו, כזאת אני, כאלה הם החיים. אבל אני לא באמת מאמינה שיש... שמחויב שתחשבי. שבן אדם לא יכול להיות פרזיט, שפרזיט זה רע. אין לזה, זה לא... כי אם היית חושבת באופן מוחלט שפרזיט זה רע, אז חבל מה? אז חבל לנסות לפתור את זה. כי אם מוחלט שפרזיט זה רע, ואת גם פרזיטית, אז את לעולם לא תאהבי את עצמך בשלמות. וגם אם לא תהיה פרזיטית דרך אגב, את לא תאהבי את זה שיש אופציה שתהיה פרזיטית. כי אם זה רק רע, ויש אופציה שאני אהיה פרזיטית, אז אני שונאת את עצמי, זה שיש אופציה שאני אהיה פרזיטית. מבינה מה אמרתי עכשיו? כן, מה אמרתי עכשיו? מה הסברתי? שגם אם אני... שגם אם אני לא אהיה פרזיטית, זאת אומרת, במידה ואני מאמינה שפרזיטית זה רע ואין לי שום סיכוי, אז אין לי שום סיכוי להיות את עצמי גם ככה. אם אני פרזיטית, וגם אם אני לא אהיה פרזיטית, אני לא אוהב את הפוטנציאל שיש בתוכי להיות פרזיטית. מבינה את זה? ואם את מבינה את מה שאמרת, דעת על פי שאתה מחפשת כי אם אני, אם יש לי פוטנציאל, אבל הצלחתי להכניע אותו, אני לא יכול להגיד את זה בתחושת ניצחון. זה תחושת ניצחון, אבל לא בשלמות. כי את תמיד אומרת, רגע, אבל אני לא באמת כזאת, יש בי גם צדדים אפלים. את לא יכולה להגיד זה מושלם, זה לא מושלם, יש בו חסרונות, יש לו פוטנציאל של בעיה. דוגמה, נגיד שמישהו מביא לך שולחן, וזה עומד, הוא אומר לך, תקשיבי, וזה יכול להתפרק בכל רגע, זה מושלם בעינייך? לבינה, אז את לא יכולה לעבוד בשלמות, כי יש בזה חסרונות, שאת לא מוכנה, את לא מוכנה לקבל את הפוטנציאל של הרע. ולכן, מה זה אומר? עכשיו, יש תכונה רעה שאין בך את הפוטנציאל שלה? את מבינה שכדי לעבוד את עצמך בשלמות... יפה. מה זה בעצם אומר? שכדי לעבוד את עצמך בשלמות, את צריכה לאהוב את הפוטנציאל של כל הדברים הרעים האפשריים. אבל יש לך... את אומרת, איך אפשר להיות? אני נותן לך הלכה. אני נותן לך הלכה. לא, לא, נותן לך הלכה. זה לך הלכה. אל תאהבי. בואי נסתפק בזה שאל תסנאי. מקובל. אל תאהבי. נכון, אי אפשר להיות. זה כל כך... אני לא יכולה למנע מלחגוג את זה שאני לא... את לא יכולה למנע... את זה של ה... מה? לא יכולה למנע מלחגוג את זה שאני לא ממצא את הפוטנציאל שבי להיות מכונת הרג, נגיד. את חוקקת באמת בגלל זה? אז תעשי לי סיבה, זה שם לא עשית שיגעונות. זה לא נכון, זה לא נכון. אבל בכל מקרה, את לא יכולה לאהוב את עצמך בשלמות, כי אתה תמיד אומרת, ואולי... בן אדם, לא משנה כמה כסף יהיה לו, הוא לא ישם בשקט, כי אולי הכסף ייקחו לי אותו, אולי יקרה אסון, אולי ייפול, אולי משהו, תמיד יש את האולי, האולי משגע אותך. זה לא מוחלט, זה לא מושלם, כי אתה תמיד אומר, ואולי, ואולי, ואולי. יש רק דרך מילות אחת, דרך מילות זה להגיד גם אם. גם אם יפול, גם אם ילך, גם אם יקרה, גם אם יפול. גם אני רוצה לחישות שם? גם. אלוהים הוא הרוצח הכי קטן והכי גדול שיש בעולם. מי הכי לכל הרציחות הוא? מי הכי לכל הלדות גם הוא? בסוף זה מתכזז. נכון. דרך שום שיש פרזיט? רגע, אני רוצה להגיד משהו קטן לפני הפרזיט. כשבן אדם, כמו שאתה אמר, אני אוהב את עצמי כי זה עצמו סינג, כאילו... אני צריך לראות את עצמי מסיבה מסוימת, כאילו זה עצמו רחוק ממני, זה עצמו רחוק ממני. למה לא? יפה. תרגזי, למה לא? תקשיבי, תקשיבי טוב. עכשיו את הולכת לבית משפט, אומרים לך, שדדת, בסדר? מה את אומרת? את אומרת, לא שדדתי. אז אומרים לך, תוכיחי שלא שדדת. מה את אומרת?
מישהו בא אלייך ואומר לך את חייבת לי מיליון דולר. מישהו בא אלייך ואומר לך את חייבת לי מיליון דולר. אומר לך את חייבת לי מיליון דולר, אני הולך להרוג אותך. עכשיו את חייבת לי מיליון דולר. מה את אומרת, לא? שאת אומרת לא חייבת לך. אז הוא אומר, תוכיחי שאת לא חייבת לי. תוכיח שאתה חייבת, תוכיח שאני חייבת. הוא לא, אין לי הוכחה. את תוכיחי שאת לא חייבת. תוכיחי שאת לא חייבת. איך את אבל אוכל שאת לא חייבת? אולי את חייבת. אז את עושה הפוך, את מדברת אחרות אליו, את אומרת לו, תוכיח אתה שאני חייבת, למה שאני אוכל? את אומרת לו, תקשיב, כשאני מבינה שאתה רוצה שאני אוכיח שאני לא חייבת, אבל תסביר לי, למה אתה רוצה שאני אוכיח שאני לא חייבת? האם יש לך הוכחה שאני חייבת? אני מוכנה להוכיח לך שאני לא חייבת. אתה רק יכול להסביר לי למה אתה רוצה... שיהיה לי כאן נתן אנשים. לא, תסביר לי למה אתה בכלל רוצה שאני אוכיח לך. מעל איזה סיבה? אתה יכול להוכיח שיש חשד שאני חייבת? אבל זה אותו דבר. כי מה בעצם את עושה? את אומרת לו, אני לא חייבת, ואתה תוכיח שאני חייבת. והוא אומר לך, לא, את חייבת, ואת תוכיח, ואת תוכיח לי שאת לא חייבת. זה דבר לגבי אהבה ושנאה. את אומרת, למה שאני אוהב את עצמי? כאילו, תראה, אם אני לא מוצא סיבה למה אני אוהב את עצמי, לא אוהבת את עצמי. למה שאני אוהב את עצמי? תעשי הפוך, לא, אני אוהבת את עצמי איך שאני. למה שאני לא אוהב את עצמי? כאילו, נכנס לך לראש, כאילו, תראה, אם אני לא אמצא למה... הדיפולט זה לא לאהוב. בדיוק, מה הדיפולט? מה הדיפולט? אתה מבינה שאת אומרת, אבל למה שאני אוהב את עצמי? כאילו, זה כמו שמישהו אגיד לך... למה זה לא לאהוב? למה? זה שאלה אחרת. קודם כל, הבנת מה אמרנו? כן. מה הבנת? כשאת חופרת עם השאלה, אבל למה שאני אוהב את עצמי? פירושו... על מי נטע להוכחה, נכון? על מי נטע להוכחה. תעשי הפוך, מה יש לך? תעשי הפוך, רגע, אבל למה שאני לא אוהב את עצמי? יפה. עכשיו, ולמה בכל זאת, את שואלת את עצמך, ולמה שאני אוהב את עצמי? מסיבה פשוטה. כי אם את תגידי לעצמך כל הזמן, למה שאני לא אוהב את עצמי, מה יקרה? את אוהבי את עצמך בשלמות. אז מה יקרה? לא תעשי כלום. נכון? לא אם לא עכשיו את מגיעה למצב, אם עכשיו את מגיעה למצב, שבו את אומרת לעצמך, אני מושלמת. אז אין שום, אין מה לשנות, נגמר, אין צורך לשנות כלום. אבל כדי לשנות, את בעצם מזדהה עם מחשבה שאומרת, לא, לא, את לא מושלמת, את מושלמת רק אם. ואז המחשבה שאומרת, את מושלמת רק אם, היא דוחפת אותך לעשות פעולות בעולם. מבינה? אבל מה שקורה, שאת לוקחת את זה יותר מדי אישי. את כבר שכח שהמטרה של זה זה רק כדי ליצור את העולם, ולא מוחלט. ואז את כבר מזדהה עם מחשבה שאומרת, את מושלמת רק אם, ואז את אומרת, רגע, אז כבר למה שאני אוהב את עצמי? זה הפוך, זה הפוך, זה הפוך, לא, אני אוהבת את עצמי איך שאני. אבל זה גם לא אוהבת את עצמי, שהיית ילדה בדיפולט שלך, בת יום, אהבת את עצמך. לא אהבת את עצמך ולא שנאת את עצמך. מה חווית? שלמות. שלמות, לא, אהבת את עצמך. הדיפולט הוא, אני, as is, הכל שווה, לא יודעת, אני לא יודעת אם אני אוהבת את עצמי, לא יודעת אם אני עושה, אין לי מושג, לא קשור אליי, לא מעניין אותי, לא מחפשת את זה, לא קשור, ילד קטן, אתה רוצה לאהוב את עצמך? מי אתה רוצה? מה אתה מדבר לך? מה אתה עושה? הוא לא מבין, בכלל לא...